ההגנה ליוותה את ההתיישבות מאז ראשיתה, ובעיקר התחזק הקשר בתקופת המרד הערבי. 50 יישובים הוקמו בשלוש השנים גם בשנות ה-40 הייתה ההגנה מעורבת בתחום ההתיישבות הביטחונית, בעיקר באזורים מרוחקים כמו הנגב והגליל. הקמת 11 היישובים בדרום ובנגב במוצאי יום כיפור תש"ז, שלהי 1946, הייתה מבצע משולב של ההגנה, המוסדות הלאומיים והמתיישבים. ההתיישבות הייתה גורם מרכזי בקביעת גבולות המדינה שבדרך.